אני מודה שאני די נרגש לעמוד פה היום ולדעת שלפני 15 שנה, בעזרה של הרבה מאוד אנשים טובים, הצלחנו לקדם מהלך שעושה טוב לאנשים. ואני מדבר על חוק ארוחה חמה לתלמיד. מפעל הזנה הוא מהפכה אדירה. זה לא רק האוכל שהיה חשוב פה. אכן מעמד מרגש, מפני שפרויקט ההזנה מיושם ב-111 רשויות מקומיות, ויש כוונה להרחיבו מצד משרד החינוך לעוד רשויות מקומיות. לפי חיים הלפרין, האחראי על מפעל ההזנה מטעם משרד החינוך, 358,000 ילדים מקבלים כיום ארוחה חמה, כאשר השאיפה היא להגיע ל-430,000. שאני אומר לעצמי, לעצמנו, שאנחנו לא מספיק מספרים עד כמה הדבר הזה נפלא, חשוב וגדול, ורק אינדיקציה קטנה, חוק יוחה עד לפני שנה, לפני שנכנסו לתוכנית ניצנים, נתן מענה בבתי הספר רק 4 ימים בשבוע. כי אלה היו ימים הארוכים, יום שלישי הוא יום קצר. היה לנו אינדיקציות מאוד מהירות, שאחוז הנוכחות במגזר הבדואי בדרום, היה יותר מ-100% בימים שבהם הייתה הזנה, לעומת הימים שלא הייתה הזנה. החוק שקיים היום זה לא החוק שאנחנו רצינו. אנחנו רצינו חוק אוניברסלי, רצינו חוק שמכבד, חוק שיהיו שם ילדים מכל המקומות. והכי חשוב, ראינו בזה צעד ראשון של החזרת האחריות של המדינה להשבת הזכות לביטחון תזונתי שהייתה בישראל הרבה שנים. ולכן אנחנו דוגלים בעברה הדרגתית לתוכניות אוניברסליות. מה שכבר רן דיבר על זה, העלות של התוכנית אוניברסלית זה כ1.5 מיליארד. ואנחנו בעצם דוגלים בעברה בשלבים הדרגתיים מבתי ספר יסודיים, חטיבות ביניים ואז הרחבה לחטיבות עליונות. שגייסנו, הכוונה הייתה שיהיה חוק אוניברסלי, שיהיה תוכנית שישתתפו בה גם ילדים של עניים וגם ילדים שלא עניים, ולא יהיו שם הרבה התניות ויוכלו להשתתף ולקבל הזנה כזכות. רק 50% מהילדים נהנים מחוק שהיה אמור להיות על כולם. וזה עוד לפני שמדברים על הרחבת החוק. המצב הפוליטי היום הוא שלעניים אין כוח פוליטי, לא סופרים אותם, ולכן ילדים עניים רעבים לא מעניינים יותר מדי את הרשויות. לעומת הקולות שתמכו באספקת ארוחה חמה לכלל תלמידי ישראל באופן אוניברסלי, עלו קולות אחרים שתמכו בתקצוב ויישום דיפרנציאלי. ואין שום סיבה שלא נאפשר חלוקה דיפרנציאלית, שאני באופן עקרוני מתנגד לכל החלוקות האוניברסליות, כי אני אצטט חבר שלי, הנין של סטר וטהיימר, הוא לא זקוק לעזרה בעניין. בעיניי זה צריך להגיע לכמעט 1 מיליון ילדים. זה לא יפתור את הבעיה של הרעב אצל חלק מהילדים וחלק מהשבוע. כי לא לשכוח שמפעל הזנה זה רק 5 ארוחות בשבוע לילד. וכל אחד מאיתנו יודע שילד זקוק ל3 ארוחות ביום. ואת זה לא מצליחים לספק. כדי שזה יקרה עוד פעם, ובאמת החוק הזה יהיה חוק שייתן הזנה בכבוד לילדים והזנה טובה, צריכים להכניס את המעמד הבינוני לתוך התוכנית, זאת אומרת להפוך את זה לתוכנית אוניברסלית, ולצורך זה, אני חושב, מהניסיון מעבר, זה קורה רק שקם הציבור ודורש את זה. ואני חושב שזאת הדרך. אחד המקורות למימון חוק ארוחה חמה הן הרשויות המקומיות, אשר צריכות לממן 10% מעלות הארוחה. אך ברור שסדרי העדיפויות ברשויות לא תמיד מאפשרים להפנות תקציבים לנושא, בשל גירעונות וכשלים ניהוליים. הרכיבה יותר קשה זה הרשויות באשכולות החלשים, שמאוד מתקשות לעמוד בחלק שלהן במימון של התוכנית. יש עוגת תקציב, וזה שתמיד מה שנשאר בתקציב לא מספיק לארוחה חמה לילדים בבית ספר, זה בחירה של הרשות. אפשר היה לוודא מההתחלה שיהיה מספיק לארוחה חמה בבתי הספר, ופחות לחגיגות, ופחות לשילוט לקראת הבחירות. כי דבר אחד ברור, יש כמות יותר גדולה של ילדים עניים במדינת ישראל, ומיצוי הפוטנציאל לא קרוב אפילו להיות מלא. ולכן, לנו יש פה אחריות ציבורית, אבל גם אני מרגישה לפחות גם אחריות אישית. על הממשלה לשלם עבור מזון מסודר, מחולק, בצורה שיטתית, על ידי תקציבי באמצעות תקציבי הממשלה, על ידי גופים וולונטריים שיש לשמחתנו בארץ הרבה. כדי שיקרה איזשהו שינוי,
צריכים לחזור לשפה של זכויות. יש לכל אחד פה זכות לביטחון זנתי, לכל ילד, לכל תינוק, לכל משפחה. אנשים מגיעים לחוסר ביטחון זנתי לא בגלל שהם רוצים בכך, בגלל שאין להם מספיק הכנסה. המטרה של כנס מסוג זה וכנסים אחרים זה לפתוח בקמפיין פוליטי שפוליטיקאים ומנהיגים דגולים יותר ודגולים פחות יבינו שאנשים רעבים במשמרת שלהם עולה להם. הדרך להקמת הגן הייתה דרך לא פשוטה ולא קלה, והיו הרבה קשיים בדרך. לאחר שקיבוץ עברון אישר את הקמת הגן הדו-לשוני, ויש כל מיני אנשים שיקידו לך שהם לא רוצים ערבים פה וכל מיני כאלה. אני הצבעתי נגד בהצבעה, לגמרי. הסיבה שלא תמכתי זה היה כי חשבתי שקודם כל אנחנו צריכים לעשות שלום בתוכנו. התחושה הראשונית הייתה, אם אצלי בקיבוץ זה ככה, אז מה יש לי לחפש פה בארץ בכלל? ציבור הערבי הישראלי שנמצא בתוך המדינה הרבה יותר פתוח לאופציה הזו של שיתוף. כי הוא צמא לזה, הוא רוצה להיות שותף וחלק במדינה הזו. דו קיום, למה לא? למה לא לחשוף את הילדות שלנו בגיל רך כזה לדבר הכי חשוב שאנחנו חיים ביחד? בוא נתחבר, בוא נהיה כל כך חופשיים. שנדע להרגיש כיף. אני זוכר שכבר לפני, אבל גם אחרי שאח שלי נהרג, הבנתי שבמלחמות אין מנצחים ואף אחד לא יכול לנצח שם, גם אם לכאורה מישהו ניצח. אין שם מנצחים וכולם מפסידים ברמה כזאת או אחרת. ב-2015 היה את הגל טרור ואז החלטנו להיפגש. ובעצם אני ואמיר ביחד יצרנו את המפגש הזה. התרה של המפגש הייתה איך לשמר את היחסים הטובים עם עברון. להביא אנשים ממזרה, המכובדים של מזרה, המכובדים של עברון. ולעשות ישיבה משותפת. בגלל שהיינו בתקופה מאוד מאוד טעונה, הפחד היה שיתלעתו שם רוחות, שיהיו ויכוחים שהם לא רצויים, שבמקום שיצא משהו טוב מהמפגש אלא יצא ההפך. זה היה הפחד שלי, הפחד האישי. ומתוך זה, על הרעיון של לייצר משהו יומיומי שבאופן טבעי קורה ולא צריך להשקיע בו אנרגיות כשהוא קורה, אלא ההורים באים לגן, שמים את הילד שלהם בגן, עצם זה מייצר את המפגש. אז קודם כל, כולם נחשפו שם לאיך הצד השני מרגיש. זה לקח לזה קצת זמן להגיע, זה התקדם במעגל, אבל בסוף התחילו לדבר על העניין של עצמאות ונכבה. אני אוהב את המדינה שלי ואני מבסוט עליה חבל על הזמן. אבל אני יודע שכמו שאנחנו הרווחנו את העצמאות שלנו גם על מותם של, של, של חיילינו וגם על, על, לצערי הרב על תארת הנשק, וככה גם אין מה לעשות, גם מישהו הפסיד ביום העצמאות הזה. ופתאום בתהליך הזה התחלנו להכיר את האנשים עם שמות, את הבתים שלהם, פעם ראשונה שהיינו בבתים שלהם במזרה, ואת רואה שזה משפחות רגילות. ויש בהם בתים רגילים, והחיים שלהם הם כמו שלנו. פשוט שם, ואנחנו פה, ואנחנו ממש לא מודעים לזה. אני חושבת שאנחנו גדלנו בסביבה שמאוד מפחדת, כי היא לא מכירה, אנחנו פשוט לא מכירים את הצד השני. ואני לא רוצה שהבת שלי תמשיך לגדול ככה. אין לציבור היהודי במדינה את ההרגשה הזו שהוא צריך להיות שותף במשהו, כי מבחינתו הכל רגיל. מבחינתו זה משהו שהוא ביום יום שלו, לא צריך להתחבר למישהו, הוא תמיד רגיל שמישהו מתחבר אליו, לא ההפך. כשאני פגשתי את האנשים בעברון, היו מאוד אנשים טובים, ככה עם לב טוב, שאנחנו ישבנו ביחד, יש לנו אותו יעד שהם הילדים שלנו. באמת מה שאני חושב, שזה עושה טוב לא רק לסביבה עצמה, זה טוב למדינה, כולם יהיה בכל המדינה דבר כזה מופץ, בתי ספר, דו-לשוניים,
וגנים וכזה מצב של ערבוב בין העמים וחיבור כזה שניתן להגיע איתו למצב הרבה יותר טוב ממה שיש לנו היום. אני מאוד גאה ביוזמה הזאת, אני חושבת שזאת יוזמה יפה שיכולה להביא, לעשות לנו רק טוב, שאנחנו בפינת, בגן העדן הקטן שלנו יכולים לעשות את, את מה שאנחנו אוהבים ומה שאנחנו מאמינים בו. אני עדיין חושב שצריך לעשות מאמץ לפחות שווה להגן על מדינת ישראל ולהבטיח אותה בהקמת דרכים לשלום ולפשרה ולקיום יחסים בין שני העמים. הקיבוץ הכריע, רוב החברים הכריעו, ואני, כל מה שנותר לי כרגע זה רק לתמוך ולהיות שלמה עם ההחלטה. אני הייתי רצה ונלחמת ונאבקת כך שהילדים שלי ייכנסו לתוך הגן, כי זה רווח של כולנו. הוא קיים כבר פה, הוא חלק מהבית, הוא חלק מהזהות שלנו, ולשים את הילדים שם מהר. לא, אין לי חששות. אין לי חששות בגלל שהגן שלנו נמצא בעברון. אני כמורה, גם אני בבית ספר, אני מדברת על כל הנושאים האלה, כל הפוליטיקה, כל הדו-קיום וכל השלום האלה. אז אני אומרת שאם את מדברת ונחשבת, זה יהיה חלק מהעמדה שלך. ילד בוגר הגן בשבילי זה ילד שהוא פתוח, מקבל, לא מפחד, לא מפחד להסתובב בקיבוץ ובמזרה במקרה הזה, אבל בכלל, הוא לא מפחד כי הוא מבין את השפה, כי הוא שומע את השפה, כי הוא רגיל לשמוע את השפה של האחר, בין אם זה עברית ובין אם זה ערבית. כן, ילד פתוח, מקבל ולא מפוחד. וראיתי רצח נוסף בנתניה. במיידי הרגשתי בגוף הכי עמוק שזהו, די, אפשר לעצור את זה, ואני לא עושה מספיק. אנחנו באות במקלטי נשים, נשים נמצאות שם עם הילדים שלהם, עם הילדים שלהם, והגברים מסתובבים חופשי. זה לא נורמלי, זה לא נורמלי, זה לא נורמלי. הדבר הכי חשוב זה להבין שצריך ליצור מערכת שלמה שיודעת לזהות את האלימות של גברים, שיודעת לטפל באלימות הזאת, ושיודעת לאכוף ולהעניש כשהם לא מוכנים ללכת לטיפול, או כשהטיפול חלילה לא מצליח. העניין הזה של ההתגייסות הכוללת של נשים בכל רחבי הארץ מוכיחה שאנחנו כולנו נעמדות כאן ואומרות די, לא יכול להיות, וכמו שיעל דיברה, צריך להכריז על השעה הזאת כעל שעת חירום לאומית נשית. אי אפשר להשלים עם מציאות כזאת, וצריך להשמיע קול חזק וברור, כמו שאנשים כאן משמיעות, ואנחנו הגברים שתומכים במאבק החשוב הזה, כדי לעשות שינוי. יש מה לעשות, והממשלה חייבת להתעורר וצריכה להתחיל לפעול. היום 25 בנובמבר מציינים ברחבי העולם את היום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים. האלימות במשפחה היא תופעה חברתית קשה וחמורה שפוגעת בכל השכבות החברתיות ללא הבדלי מעמד, השכלה או מצב חברתי. זוהי סוגיה שחוצה חברה ונוגעת לכולנו, אך ברמה הפרגמטית לא מטופלת דייה. שנת 2018 הייתה שנה רצחנית במיוחד. 21 נשים נרצחו מתחילת השנה ועד היום. המאבק באלימות במשפחה נמצא בליבת העשייה של ויצו מזה שנים רבות. אנחנו פועלות לאורך כל הרצף, החל מהעלאת והרחבת המודעות הציבורית לתופעת האלימות ולדרכי מניעתה, דרך קידום חקיקה, פיתוח שירותים ומסגרות לטיפול בקורבנות, ולצד זה פיתוח תוכניות מניעה.
סקר מדד האלימות אותו מפרסמת ויצו מדי שנה מצביע על ממדי הנרחבים של האלימות לצד ירידה בהיקף הטיפול במיוחד בגברים. הדבר מעיד על קיפאון מתמשך של כלל המערכות במדינה במניעה ובצמצום התופעה. עיקר הטיפול הקיים עד היום מתמקד בתוצאות האלימות, בקורבנות, בנשים ובילדים. אך על מנת להשלים את המשוואה הזו, אנחנו צריכים לטפל גם בגברים. יש להשקיע מאמצים במניעה. לפני כארבע שנים השיקה ויצו ישראל תוכנית מניעה המוכוונת לקהלי יעד שונים אליהם חשוב להגיע בטרם התחוללה האלימות. אלו הם גברים, אלו הם בני נוער, צעירים ואלו הם גם הילדים החיים בצל האלימות. קהל היעד המרכזי הראשון הם מחוללי האלימות, הגברים. השתתפותם של גברים בתהליך המניעה והטיפול היה ועדיין נשאר נמוך. הגברים מהווים רק 25% מכלל המטופלים. בשיתוף אוניברסיטת בר אילן ומשרד הרווחה ערכנו מחקר מקיף ראשון מסוגו בישראל בקרב גברים שמטרתו לדייק את הגיוס של גברים לטיפול, לברר מה מניע אותם להגיע לטיפול ועל ידי כך לנהל תהליך טיפולי נכון המכוון לצרכיהם. מתוצאות המחקר, אותו נחשוף היום, אנו למדים שהגברים הם יעד מרכזי בפתרון תופעת האלימות במשפחה, ולכן יש להשקיע בגיוס הגברים לטיפול ולבצע את ההתאמות הנכונות במערך הטיפולי. פנייה נכונה ומותאמת לגברים יכולה לחולל שינוי מהותי בהתמודדות עם האלימות במשפחה. קהל נכבד, כבר נאמר בסרטון, אדם לא נולד אלים, הוא נעשה אלים, ואם יקבל את הסיוע והטיפול הנכון, נוכל למנוע את הרצח הבא. למען הגברים, ויצו מפעילה קו ייעוץ ותמיכה יחיד מסוגו בארץ, וקוראת להם לפנות לייעוץ וסיוע למענם ולמען בני משפחתם. לקראת ה-25 בנובמבר השנה יצאנו בקמפיין תחת הכותרת נקודות יציאה בשיתוף ליאור אשכנזי וקבוצת הפייסבוק אבא פגום וצודקת. לא כל הגברים הם חלק מהבעיה, אבל כל הגברים יכולים להיות חלק מהפתרון. ועל כן בקמפיין אנו קוראות לגברים, כמו גם לכל האוכלוסייה, להתגייס למאבק נגד האלימות ולראות עצמם כחלק מציבור השואף לשינוי. בימים אלה ויצו מקדמת בשיתוף יושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה, חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, תיקון להצעת חוק לפי האדם הנידון לצו הרחקה בשל עבירת אלימות במשפחה יחויב לפנות לטיפול. על פי החוק היום ניתן להפנותו, אך זה לא חובה. מאחר וגברים אינם נוטים לפנות לטיפול מיוזמתם ואף נרתעים מפנייה לטיפול, יש בכוחה של ההצעה לשנות את המציאות היומיומית של אלפי גברים, נשים וילדים הכלואים במעגל האלימות. קהל נכבד, מדינת ישראל נכשלת במיגור האלימות נגד נשים. לפני למעלה משנתיים, בלחץ של ויצו וארגונים חברתיים אחרים, הוקמה ועדה בין משרדית אשר הציגה בפני הממשלה תוכנית לאומית למאבק באלימות כלפי נשים. התוכנית אושרה לפני שנה וחצי על ידי הממשלה, אך טרם תוקצבה ונשאלת השאלה, איפה הכסף? על כן, הועלתה הצעת חוק להקמת ועדת חקירה פרלמנטרית בנושא, אך ביום רביעי שעבר נדהמנו לשמוע שההצעה הופלה על ידי הקואליציה ובה 10 נשים, חברות כנסת, שרות. והדעת אינה מבינה. דמן של נשים הוא לא הפקר. דמן של נשים היא לא סוגיה פוליטית. תופעת רצח נשים היא תופעה חוצה חברה. בנושא הזה אין קואליציה ואין אופוזיציה. חוברה על חברות וחברי הכנסת לשלב ידיים. מעל במה זו אני יוצאת בקריאה לממשלת ישראל לאלתר את התוכנית שאושרה תוך הקצאת המשאבים הנדרשים ולשנות את מערך הטיפול באלימות במשפחה תוך יישום מסקנות המחקר האחרון ובכך לחולל מהפכה בהתמודדות עם תופעה חברתית קשה זו ולהציל חיי אדם.
אני מזמינה כל אחת ואחד מכם להצטרף אלינו למסע החשוב הזה למען בניית חברה ישראלית טובה ובטוחה עבור כל תושביה. נאנסתי ואני מרגישה חסרת אונים. השמידו לי את הראיות ואין לי מה לעשות עם זה. אין לי איך למצות את הדין עם הבן אדם שהרס לי את החיים. אז דמייני לך, שאחרי שעברת את הגיהנום של החקירה שלאחר האונס, את מגלה שמה שיכול היה לשמש כראיה קריטית במשפט, פשוט נעלם. זה מה שיכול לקרות עם ערכת האונס, שהיא תיק הראיות הביולוגיות שנאסף מהנאנסת בבית החולים מיד לאחר האונס. במשרד הבריאות קבע נוהל ב-2003, בנוהל הזה כתוב שערכות אונס שנדגמו בבתי חולים, ראיות ביולוגיות בתיקי עבירות מין, אם זה זרע, שיער, רוק או כל דגימה ביולוגית אחרת, מושמדים אחרי 3 חודשים. ואכן, הנוהל קובע כי כל עוד הנפגעת קיבלה החלטה שלא להתלונן במשטרה, הדגימות הביולוגיות יישמרו ל3 חודשים בלבד. לאחר תקופה זו, הערכה תושמד. מצב אבסורדי זה, המתקיים שנים רבות, הוביל לקיום דיון בכנסת בחודש מאי עם נציגות מהגופים הנוגעים בדבר. מוצגים לא מושמדים במשטרה. המשטרה, ההנחיה בטח בעבירות חמורות, גם אחרי שהתיק נסגר, שלא להשמיד את המוצג. כבר קרה שבתי החולים איבדו ערכות. כל זמן שאנחנו מדברים על השמדת הערכות, זה נשמע מאוד חלק ומכבסת מילים, כי מה שעושים באמת זה משמידים ראיות שעלולות להפליל בן אדם שהוא תקף מינית. תקופת ההתיישנות על תביעות אונס היא בין 7-15 שנים, תלוי במקרה. כלומר, המחוקק הבין שלעיתים רק אחרי הליך של טיפול וסיוע שנמשך שנים, מקבלת הנאנסת את ההחלטה והאומץ להתלונן. אז מדוע קבע משרד הבריאות נועל שלא מתיישב עם תקופת ההתיישנות? כדי להבין זאת, צריך לחזור אחורה בזמן לתחילת שנות ה-2000, כשבוולפסון הוקם בהתנדבות חדר הטיפול הראשון לנפגעות תקיפה מינית. אנחנו הקמנו את זה מתוך יוזמה מקומית, בהתנדבות של אנשי צוות. כיוון שלא היה איזשהו מודל שהיינו צריכים להסתמך עליו או היינו יכולים להסתמך עליו, החלטנו שהתקופה של 3 חודשים זו תקופה סבירה למישהי שקרוב לוודאי תרצה להתחרט, קרוב לוודאי תתחרט. בשנת 2003 קבע משרד הבריאות נועל דומה לדרכי העבודה שנקבעו בוולפסון, כולל הקביעה כי פרק הזמן בו תשמר הערכה יהיה 3 חודשים בלבד. מאז, הנועל לא עודכן והקביעה נותרה עד היום, למרות הסתירה הברורה בינה לבין תקופת ההתיישנות המוגדרת בחוק. אישה שעברה התקפה מינית או אונס או כל דבר אחר מגיעה, לוקחים ממנה את כל הערכה. היא לא מגישה תלונה, היא עדיין לא מספיק חזקה, היא חלשה, היא כואבת. אחרי שנתיים היא רוצה, היא פונה אליכם, שלום איפה הבדיקה שלי, יש מצב שתגידו לה, הושמדה. הבדיקה הושמדה? כן. מצאתי עצמי בבית חולים, עוברת את כל הבדיקות, אני עדיין ניסרת, עוד לא הודיתי בפני עצמי שנאנסתי. ובאותו רגע אמורים לי להחליט אם להתלונן או לא, כדי לדעת אם לוקחת את ה-DNA שלו. ולא ידעתי מה לענות, אז עניתי שלא. במהלך הדיון הגיעו נציגות המשטרה, משרד המשפטים ומשרד הבריאות להסכמה שיש לשמור על ערכות האונס לפחות בהתאם לתקופת ההתיישנות. אז מי אחראי לשמירתן והיכן הערכות ישמרו? לא בדיוק ברור איך שומרים, איך נכון לשמור את הראיות האלה. זה ראיות שהן מתקלות, אני מניחה. אם הדגימה מטופלת כהלכה, אפשר לשמור אותה לשנים רבות או כערכה או כ-DNA שהופק בתנאי הקפאה. אם גם קובעים את הפרופיל הגנטי של ה-DNA, בעצם אפשר לשמור את זה לתקופה בלתי מוגבלת כקובץ מחשב. מסתבר שהיעדר נועל מוסכם יוצר גם אפליה. אם נאנסת והגעת לוולפסון בחולון, ייתכן ויזרקו את הערכה שלך אחרי 3 חודשים בלבד. אבל אם הגעת לסורוקה, ישמרו אותה אפילו 6 שנים. גם האופן שיקחו את הדגימות, אם בכלל, הוא תלוי בית חולים. לא מכולם לוקחים ערכות, ולא כל הערכות האלה מגיעות למעבדה לזיהוי פלילי של המשטרה, חלקן נשארות בבתי החולים. ממשרד הבריאות נמסר בתגובה, אנו נמצאים כעת בתהליך עדכון נועל תקיפה מינית. יצאה הנחיה עד לעדכון סופי של הנועל לא להשמיד ערכות אונס. משרד הבריאות, אחד הדברים הכי בעייתיים זה שהוא בעצם לא שומר אפילו תיעוד של כמה נפגעות הגיעו, כמה נפגעות נלקחה מהמרכה, כמה ערכות מתוך מה שהוא לקח הושמד. אנחנו בחוסר אדיר של נתונים. ערכת האונס מהווה ערך קריטי לא רק לנאנסת, אלא גם למשטרה בהצלבת מקרי אונס, התאמות DNA ופענוח פשעים.
תמוה איך עד כה לא הוסדר נועל בנושא, ואכיפתו אינה מיושמת בקפידה על ידי הרשויות. אפילו אם זה נשאר בבתי חולים, ואם זה נשאר בתוך האחסון של בתי החולים, יש צורך בראייה משפטית ורגולציה משפטית של איך משמרים את זה ואיפה משמרים את זה. אחרי שנה הגשתי תלונה במשטרה, ואז גיליתי שהראיות הושמדו. איבדתי את כל הראיות שלי ואת הסיכוי לצדק אמיתי.